idiot. אני מבקש לא לצלם פה עד שאני לא לצלם עד שאני מבין מה קורה פה. אבל מה קרה? אני לא מבין. שמישהו יגיד מה קרה. אני לא הצלחתי לראות כלום. אתה אולי צילמת את זה באייפון? אולי תראה לי? איך? אתה ממש ראית? מה יש לומר? אני בהלם. זה מזעזע. בוא'נה, זה נורא ואיום. שמע, זה נורא קשה כל ה... אבל היום אני אומר לך את האמת, אתה יכול להביא חדשים. היום אתה עושה משלוח מסין, אתה מזמין ממפעל, אתה אומר, תן לי בבקשה איזה עמית יסעור לך, דניאל מורשת, מה לך חדש, תאמין לי, you don't feel different, you know what I mean? מה את חושבת שיקרה עכשיו? יצרו את כולנו. אבל לא עשינו כלום. גם אני לא עשיתי כלום. גם אני לא עשיתי כלום. מה זה קשור לזובור? אולי זה קשור לצמידים. אי אפשר לדעת כבר כלום. אני חושבת שממש הגזמנו. מה עשינו? כל הקטע הזה עם הזובור וזה. הם הגזימו. את יודעת, לא כולם חזקים. בסדר, הם עדיין לא צריכים לעשות את זה. אולי מישהו עשה להם את זה? מה, וגרם לזה להראות כאילו... כמו שאני ועדי, גנבנו את הצמידים והשארנו את עמית. דמת! מודה, תקשיב לי טוב, תביא עכשיו את המועצת פסטיגל לדורותיה הזאת שלך, שתראה מה קרה פה. לא נראה לי שלזה הם התכוונו. יופי שהם לא התכוונו לזה, אבל זה מה שקרה. אז אולי נאשים אותם? נגיד שזה לא הרעיון שלנו, כל הזובור הזה שקפו את זה עלינו? מי יושב במועצה הזאת? אף אחד לא יודע, זה סוד בתעשייה. הדבר היחידי שיודעים שכולם בוגרי פסטיגל. יופי שכולם בוגרי פסטיגל, יש כבר איזה 1,500 שנה פסטיגל. 300,000 בוגרים. מה נעשה עכשיו, נחפש אחד-אחד? מה פתאום, יובל, אנחנו שניים, בוא נחפש אותם שניים-שניים. אתם תחפשו שם, אנחנו נחפש שם. בהצלחה. בואו. אני אגב לא חושב שהם עשו את זה לעצמם. מה זאת אומרת, איזה עוד אפשרות יש? רצח? טוב, חנוך איבד את זה לגמרי. אתם יודעים, הוא חושב שזה... לא, אני לא יכול להתייחס לזה ברצינות בכלל, זה... חנוך יודע מה הוא אומר, ואם הוא חושב ש... אז אני חושדת באור. היא משחקת אותה תמימה. היא מנסה להסיט את האש ממנה ולהאשים אותי. לה יש את כל הסיבות לעשות את זה. מי יכול לעשות דבר כזה? עודד. נראה לי שהוא חיפש נקמה, אבל... אבל על מה? אני? מי אמרה את זה? לינה? מי זאת לינה? מה, היא בפסטיגל השנה בכלל? דבר איתי במספרי שירים, איזה שיר מספרי? תובל, כל הזמן אמר שהוא מפחד מדני. זו יקדים תרופה למכה? מרינה, היא בטוחה שהיא באמת הכהנת הגדולה ושהיא יכולה לשפוט אנשים. שוגע. זה בטוח לא תובל, כי אני הייתי איתו כל הזמן. זה גם בטוח לא אני, כי גם הייתי איתי כל הזמן. אולי זה אתה? מה? מה אתם רוצים ממני? אתם לא באמת חושבים שאני... די, חברים, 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 מספיק! די, שלא נעשה עוד משהו שכולנו נתחרט עליו. בואו נודה בזה. כל הזמן הזה היינו עסוקים במלחמות מיותרות. תראו מה עשינו! אני רוצה להגיד שאני אוהב את כולם. אתה צודק. גם אני אוהבת. לא את כולם, אבל... אני רוצה לבקש מכולם סליחה. כולם, סליחה. סליחה? לינה! אמרת להם משהו? לינה. פשוט חשבנו שכולנו צריכים ללמוד לקח. כזה, מספיק זובור לצעירים בשביל פסטיגל אחד? חבר'ה, אני מבקש, יש לנו עוד פרזנטציה היום. זובור לצעירים, כשאתה המבוגר האחראי בחבורה, זה הופך את כולם ליותר צעירים ממך. איפה הבגדים שלי? איפה הבגדים? מה זה? אין לנו תלבושות להופעה! אומנים לבמה! איפה כל התלבושות שלנו? מישהו ראה את הבגדים? אומנים לבמה! איפה הבגדים שלי? מי לקח לי את הבגדים של ההופעה? איפה הבגדים שלי? אומנים לבמה עכשיו! מישהו ראה את הבגדים שלי? זאת פרזנטציה שהם לא ישכחו לעולם. תפסיקו לצלם, תפסיקו לצלם, תפסיקו לזלם.